אז תודה על התשובה, אני מצטער אם זה היה קצת קשוח, ונשמח לענות לכם על שאלות, מה שאתם רוצים, תרגישו בנוח. כן. ביצי חופש, כאילו לא את התעשייה של הביצים, כן. ביצי חופש. אז תודה על השאלה, בגדול, יש שני סוגים של ביצי חופש שאנחנו חושבים שהם ביצי חופש. יש את הביצי חופש, כביכול, של השכן שלנו, שנמצא במושב או מה שזה לא יהיה, וביצי חופש שאנחנו רואים בסופרמרקט, שזה כמעט כל הביצי חופש שאנשים באמת צורכים. ובתכלס, לא נעים לי להגיד לכם את זה, אבל אין כמעט הבדל בין ביצי חופש, אתם רואים בסופרמרקט, לביצים רגילות. זו תעשייה לכל דבר, בשתי התעשיות צריך לעבד גנטית את התרנגולות, שתטילו 350 ביצים בשנה במקום 12. בשתי התעשיות גורסים למוות את ההפוכים הסחרים. בשתי התעשיות צריכים לחשמל למוות את התרנגולות כשהן כבר לא כלכליות. בשתי התעשיות יש תנאים מאוד מאוד קשים, וצריך לדחוף להם כמויות גדולות של אנטיביוטיקה ותרופות. ההבדל היחיד בין התעשייה של ביצי החופש לתעשייה הרגילה, זה שבתעשייה הרגילה יש כלובי סוללה, שזה בדרך כלל בין 4-8 תרנגולות בכלוב קטן. ובתעשייה של ביצי חופש יש להם בדרך כלל כלוב מעוף, שהן יכולות קצת לעוף למעלה ולמטה, אבל גם שם דוחפים כמויות מאוד גדולות של בעלי חיים, התנאים שם מאוד מאוד קשים, ובגלל זה הם נהיים מאוד מאוד חולים, חולות, ובגלל זה גם צריך לדחוף להם, כמו שאמרתי, המון אנטיביוטיקה ותרופות, בשביל שיצליחו לשרוד בתעשיית החופש. מה נגיד עם עוד תעשיות? נגיד תעשיית האופנה. בגדים שאנחנו לובשים. כן, אז אני מודע לזה שמעצם הקיום שלנו, אנחנו יוצרים איזשהו סבל, איזושהי פגיעה על פני כדור הארץ. זה בלתי נמנע, אבל איזה מדהים זה יכול להיות אם עכשיו הייתי ניגש לקסטרו או לכל רשת של אופנה, והיה לי על המדף שני ג'ינסים, וג'ינס אחד היה כתוב עליו, בשביל לייצר את הג'ינס הזה, היו צריכים לפגוע ולנצל ולשעבד ילדים, בסין או מה שזה לא יהיה, בשביל הג'ינס הזה, שדי נראה אותו דבר ודי אותו מחיר, לא עשו את זה. וכל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לשלוח את היד לג'ינס שלא פוגע בבעלי חיים, לעומת הג'ינס שכן פוגע, או בילדים, סליחה. זה עד כדי כך פשוט, כן? כן. המוצרים של הטבעונים זה הרבה יותר יקר לפעמים. כן, אז בוא אני אפתיע אותך ונגיד לך שבמדינות הכי עניות בעולם, כמו באפריקה, במדינות מזרח אסיה אולי, אז רוב התזונה שלהם היא דווקא מהצומח, כי דברים שיוצאים מהאדמה או יורדים מהעצים הם בדרך כלל הכי זולים שיש, אין להם שם כסף באמת לגבינות ודגים וסטייקים למיניהם וכו', אז הם אוכלים כמעט רק מהצומח. אם אתה מסתכל על סל טבעוני כללי לעומת סל רגיל, אתה תראה שהוא אותו מחיר או יותר זול. זה נכון שיש לפעמים מוצרים שראש בראש הם יהיו טיפה יותר יקרים, כמו תחליפי חלב, תחליפי גבינה, תחליפי בשר, זה יכול להיות, אבל אם אתה מסתכל על הסל הכולל, הוא יהיה אותו מחיר או יותר זול. אני יכול לספר לך שכשאני עברתי לטבעונות הייתי סטודנט, ואין משהו יותר חסכן מסטודנטים, היה לי טבלת אקסל שהייתי כותב שם את הטבעונים שלי כל שבוע, ואז שעברתי לטבעונות, באמת חששתי מזה, אבל כשהסתכלתי בסוף החודש, ראיתי שאין הבדל, אפילו חסכתי קצת. ואתן לך עוד דוגמה, נגיד עכשיו אתה הולך לרמי לוי ואתה מגלה שיש מבצע מדהים על הבשר החדש שיצא, שקל לקילו על בשר סוסים. תחשוב כמה כסף אתה יכול לחסוך מבשר סוסים, אבל אתה כנראה לא תאכל את זה, כי זה לא משנה כמה זה עולה, פשוט משהו שאתה לא רוצה לקחת בו חלק. ואני גם לא מדבר על הכסף שתחסוך בטווח הרחוק על הוצאות רפואיות. אם אתה אוכל מזון מהחי, שהוא מפוצץ בקולסטרול ושומן רווי ואנטיביוטיקה וכל הדברים האלה, הוא מסרטן בין היתר, אז יש סיכוי טוב שצריך להוציא המון המון משאבים על טיפול רפואי. כן. למה ההרצאה נקראת ככה? שלוש סיבות. אחת זה שכמו שאמרתי בהתחלה, במהלך ההרצאה הזאת, מהרגע שהיא מתחילה עבד, שהיא מסתיימת, מתים 10 מיליון בעלי חיים. שתיים, אנחנו בשאיפה להגיע לכל מדינת ישראל, היא תעלה ליוטיוב ותופץ ברשת. ושלוש, כי חיפשנו הרבה זמן שם יותר טוב במצב. סתם. כן. מה עם הדגים? תעשיית הדגים, לצורך העניין. כן, אז קודם כל יצא ממש עכשיו בנטפליקס סרט מעולה שנקרא סיספירסי, שאני סופר ממליץ לצפות בו. אני אתחיל בזה שאני אספר לכם שדגים הם גם בעלי חיים, הם לא צומחים מעצים, אוקיי? הרבה אנשים חושבים ש... הם צמחונים, אבל הם אוכלים דגים, אז זה לא בדיוק עובד ככה. אז הבעיה של הדגים זה שאין להם יתרי קול, הם לא יכולים לצעוק ולשמיע את הכאב ואת הסבל שלהם. אבל יש להם מערכת עצבים בדיוק כמו לכל בעל חיים אחר. אם תוציאו דג מהמים, הוא יתפתל, הוא יתפתל והוא ייאבק, הוא יעשה כל מה שיכול בשביל לחזור למים, הוא יילחם על החיים שלו עד הרגע האחרון, הוא מרגיש את הכאב, כמו שאמרתי, הוא נאבק על החיים שלו. פשוט אנחנו מרגישים יותר בנוח לאכול אותם, כי אנחנו לא יכולים לשמוע את הסבל ואת הצעקות שלהם. למרות שאם אני צריכים לאכול אותם עם הפנים, פתאום זה היה יותר מורכב, נכון? פתאום מסתכל עליך תוך כדי שאתה אוכל אותם. ועוד דבר שאנחנו לא חושבים עליו, שאחד הדברים הבאמת הרסניים בתעשייה של הדגים, זה ה-bycatch,
אז למשל, על כל דג שאנחנו אוכלים, אז צריך להוציא מהמים ולהרוג, אני לא זוכר מה, זו כמות מטורפת של 9 או 10 בעלי חיים נוספים, וביניהם בעלי חיים שלימדו אותנו שאנחנו צריכים לאור, כמו צבי ים, כמו דולפינים ועוד בעלי חיים אחרים. כן. אני לא אוכל בשר כבר 8 שנים. אוקיי. ובעצם אני אומר, לא משנה כמה אני אעשה את זה, בעצמי ועוד אנשים מסביבי, קשה להשפיע על החברים, משפחה, ומסתבר שזה רק הולך וגדל. אז איך גם אתה... זאת אומרת, מה ההשפעה שלי כאינדיבידואל? כן. אגב, הצבעת אחת מה5 בחירות האחרונות בשנה האחרונה? הלכתי. אחלה. אז האם אתה מודע לזה שאין אף ראש ממשלה או שלטון שנבחר אי פעם בהיסטוריה על חודו של קול? זאת אומרת שכל אחד כאינדיבידואל אין לו שום ערך לזה שהוא הולך ומצביע, כי יש לו רק קול אחד. וזה אף פעם לא הסתיים על חודו של קול. אבל אנחנו הולכים ואנחנו מצביעים, כי אנחנו יודעים שאם עכשיו אני אלך ואצביע, ודני אלך ואצביע, וסידת אלך ואצביע, ועוד אנשים אחרים, אז ביחד יהיה לזה אימפקט, זה אחד. 2, משהו כמו חצי לדעתי, מה-6,000 בעלי חיים שאמרתי שאנחנו אוכלים, זה בדרך כלל מגיע מהים, אפילו אם זה 1,000 או 2,000, ועדיין מספר מטורף, אם עכשיו תכפיל את זה ב-10, כי על כל דג שאנחנו אוכלים, צריך להרוג עוד 10 דגים אחרים, אז זה אומר שאם אתה, אם עכשיו אנחנו מפסיקים לאכול דגים, אנחנו למעשה מצילים 10,000 בעלי חיים. זה אימפקט די גדול, יש אנשים שהולכים לצער בעלי חיים, נותנו לחיות לחיות, ומאמצים כלב, רק בשביל להציל בעל חיים אחד. ופה יש לנו אפשרות, עם המזלג והסכין שלנו, להציל 10,000. כן. בסוף הרי, אין מה לעשות. נפרים מהחי, מגיעים כבר מוכנים, הכל ארוז, אם אני רוצה חביתה, פותח חביתה, נגמר. עכשיו למצוא תחליפים, ולמצוא זה, ולחקור, ומה מגיע לי, ומה אני רוצה, וגם להכין את זה, אז אתה צריך להשרות את זה, ואז לשים את זה במחרר במים, ואז צריך... אוי, לא. ומייבש את הטופו, וכאילו, זה כל כך מורכב, מאשר כזה, אתה יודע, לשים במחבת וסיימנו. אז קודם כל אני אפתיע אותך ואני אגיד לך שרוב הדברים שאנחנו... אם נגיד אתה לא טבעוני, אז רוב הדברים שאתה אוכל ביום הם כבר טבעונים, אתה פשוט לא חושב עליהם כטבעונים. הלאפל. פלאפל למשל, כאילו השינוי שצריך לעשות זה בדיוק בעוד 20-30% ממה שיש לנו בתפריט. עכשיו, ללא קשר לטבעונות, כל שינוי שאנחנו רוצים לעשות זה קשה. כאילו לשנות הרגלים זה משהו שקשה, וזה לא משנה אם זה מה שאנחנו אוכלים, או להתחיל להתאמן, או לשנות מקום עבודה, או לסיים קשר עם בן או בת זוג. כל שינוי שאנחנו רוצים לעשות זה קשה. הצעד הראשון תמיד קשה. אבל אם אתה מנסה, ממש נכנס לזה, ובודק אפשרויות ומתרגל לזה, פתאום זה נהיה מאוד מאוד קל, ואז זה נהיה הרגל החדש שלך. עכשיו, אני אפתיע אותך ואני אגיד לך שאם תקדיש לזה באמת זמן, אם זה פשוט בסופר שאתה נמצא ואתה מסתכל לראות מה נמצא מסביבך שיכול להיות רלוונטי, או בקבוצות של טבעונים, שזה כאילו פחות מפחיד ממה שזה נשמע, יש שם המון המון מתכונים והמון דברים שאתה יכול כאילו לאמץ, ואתה יכול לעשות את זה גם בצורה מדורגת. למשל, בחודש הראשון, לאמץ 2 מתכונים, ואז חודש אחרי זה, לאמץ עוד 2 מתכונים. חודש אחרי זה, ואז פתאום אתה שם לב שאחרי כמה חודשים יש לך כבר המון המון אופציות. אני אגיד לך שאני אחד האנשים הכי עצלנים והכי לא בשלנים שתכיר, בכל מה שקשור להכין אוכל, ואני כאילו, המטרה שלי זה פשוט להכין, לבזז כמה שפחות זמן וכמה שפחות מאמץ על האוכל שלי, אני אוכל 4 ארוחות ביום, ומצאתי את הדברים שאני גם מאוד טעימים לי, גם יחסית לא יקרים, גם בריאים ומזינים, ואני כאילו פשוט עף עליהם כבר כאילו כמה שנים, אז יש המון המון אופציות, פשוט כאילו צריך תגיש את הזמן בשביל לחפש לראות מה מתאים לך. כן. שאלה קצת מצחיקה, לא יודעת, אבל שאלו אותי איזה שבוע שעבר, וכאילו לא יודעת מה לענות, ששואלים כזה מה הם צמחים, יש להם רגשות. את מתכוונת שהם יכולים לסבול, לזה את מתכוונת? כן, שכאילו כואב להם כשחותכים אותם וכל זה. אוקיי, אז בגדול לצמחים אין מערכת עצבים, אז הם לא יכולים לחוש כאב, בניגוד לבעלי החיים אחרים שיש להם מערכת עצבים. ונכון שיש הבדלים בין בני אדם לבין בעלי חיים, אבל יש משהו אחד שמשותף לכולנו, וזה היכולת שלנו להרגיש כאב ולהימנע מסבל. ולכן, אתה יודע, אם אתה הולכת עכשיו לעץ, את נותנת לו בעיטה, אוקיי? אתה תרגיש, כאילו, זה לא איזה, תביני שכאילו אין פה יותר מדי משהו, אם תלכי לכלב, לטוצקי, תשים לו בעיטה, תראי מה יקרה. תקחי מצית, לצורך העניין, תשים את זה מתחת לרגל של כלב, מה הוא עושה, או כל בעל חיים, תזיז את היד. תשימי את זה מתחת ל... לא יודע, צמח או כל דבר כזה או אחר, לא יקרה יותר מדי. אין להם איך את הצבים, אז הם לא יכולים להרגיש כאב. אבל בוא נגיד שכן, סבבה? בוא נגיד שכל הצמחים בעולם יכולים לחוש כאב. עדיין, את צריכה להיות טבעונית, כי פשוט בשביל לייצר 1 קילו של בשר, את צריכה להכיל את בעל החיים ב-15 קילו של מזון. אז אם צמחים מרגישים כאב וסבל,
אז את פי 15 יותר צריכה להיות טבעונית. כי את פשוט גורמת לפי 15 יותר סבל וכאב לאותם צמחים עם המערכת העצבים הכל כך מפותחת שאין להם. כן. מה אתה עונה אם אומרים לך כזה, חיות נבראו בשבילנו וכתוב בתורה שצריך לאכול אותם ו... כן, אז כל דבר שקשור לתורה, אני ממש מנסה להימנע מזה, אבל אני כן יודע שיש דבר כזה בתורה שנקרא צער בעלי חיים. ומה שקורה בתעשיות לא קשור בכלל למה שהיה פעם. כל אחת מהתעשיות זה איזשהו פס ייצור שממקסם את הסבל של, של בעלי החיים. אפילו ניקח סתם לדוגמה, אפרוחים סחרים בתעשיית הביצים. האם הם נולדו בשביל שיהיה אפשר לגרוס אותם למוות אחרי כמה שעות? לא. זה קורה פשוט בגלל שאנחנו רוצים לחסוך בכסף. אין זה קשר לאלוהים, אין זה קשר לתורה, אין זה קשר לאבולוציה, אין זה שום קשר לשום דבר. זה פשוט עניין של תעשייה ומקסום רווחים, זה הכל. נכון, אבל מה אם נגיד בפסח שצריך את הזרוע? אצלנו במשפחה נגיד יש זרוע ענקית שמביאים כל הזמן, וכאילו אין לי מה לעשות נגד זה כאילו. כן, אז אני עדיין לא רב, אז אני לא לגמרי סגור על זה, אבל אני כן יודע שיש דברים שגם אפשר להחליף. יש כאילו גם סדר פסח טבעוני. אז יש גם כאילו אופציות אחרות, אבל בוא נגיד ככה, הזרוע אחת לשנה בפסח זה פחות בעייתי, יותר בעייתי ה-6,000 בעלי חיים שכל אחד מאיתנו אוכל במהלך החיים שלו, בסדר? מבחינה יותר אקולוגית, כל שנה היא הרי יותר גרועה משנה קודמת, אם זה השרפות ביערות בשביל השטחים למזון מהחי, אם זה הצריכה של הבשר שבטוח שהיא יותר גרועה עם השנים כי האוכלוסייה פשוט גרועה. וכאילו השאלה אם בכלל אנחנו עומדים בקצב. יש לי חדשות טובות וחדשות רעות. החדשות הרעות זה שבגלל ריבוי באוכלוסייה, גידול באוכלוסייה, וגם בגלל שהתרבות המערבית מגיעה למדינות מתפתחות, אז יש גידול בצריכה של הבשר, והצפי זה שהצריכה של הבשר תכפיל את עצמה ב-30 שנה הקרובות. זה החדשות הרעות. החדשות הטובות זה שיש גידול כמעט אקספוננציאלי בכמות אנשים שעוברים לטבעונות, צמחונות או מפחיתים. אז ניקח כדוגמה את ישראל, ב-2012, כשהעמותה התחילה, היו 1% של טבעונים פחות או יותר, ואולי איזה 1-2% של צמחונים. היום יש כבר 10% של טבעונים וצמחונים. אז יש גידול מאוד מאוד גדול בתחום הזה. גם מסתכלים בסופרים, כל התחליפים, כל המוצרים, החברות שעושים פרסומים וקמפיינים של כל המוצרים האלה. אז יש גם צמיחה מאוד מאוד גדולה. מה שכנראה יקרה, אוקיי? הרבה מהטבעונים רוצים שהעולם יעבור, שכולם יעבור טבעונות מטעמי מוסר. אבל כנראה שלא תהיה ברירה והעולם יעבור לטבעונות מטעמים אקולוגיים. בדיוק בגלל מה שאמרת שכדור הארץ לא יכול להכיל את מה שקורה מבחינת המשקים התעשייתיים. אם כל העולם היה אוכל כמו במדינות מערביות, היה לנו מספיק שטח להכיל 3 מיליארד בני אדם, כי יש כבר כמעט 8 מיליארד. אם כולם היו טבעונים, היה לנו מספיק שטח להכיל קרוב 30 מיליארד בני אדם. אז מה שהתחיל לקרות זה שיהיה יותר ויותר סנקציות, למשל מיסים על בשר. ועוד הרבה דברים בסגנון הזה. זה הכיוון. הכיוון הוא כאילו, נפסיק לאכול בשר מטעמים אקולוגיים, כי פשוט אנחנו לא יכולים, זה לא סוסטיינבילי בשום צורה. האם יש איזשהו שינוי, שמתם לב איזשהו שינוי בחקיקה? כן, ישראל על הפנים, באופן כללי, הכנסת של ישראל על הפנים, כן? זה רוחבי, לפחות הם קונסיסטנטים, כן? הם ברורים כאילו עם כולם. אבל גם מבחינת חקיקה ביחס למדינות אחרות, אנחנו גם מפגרים. מה שחשוב לזכור זה שבדרך כלל מה שקורה זה שזה מגיע מלמטה למעלה. זאת אומרת, ככל שיהיה יותר ביקוש, ככל שיותר אנשים, יותר טבעונים, יותר צמחונים, יותר אנשים שיעלו מודעות, ואפילו לחץ על חברי כנסת, יהיה להם יותר קשה להתעלם מזה. בסופו של דבר זה תלוי בנו. תלוי בנו כצרכנים, תלוי בנו כאזרחים, תלוי בנו כאנשים שאכפת לנו מאיכות הסביבה או בעלי החיים. אנחנו צריכים לדחוף ולקדם את הנושאים האלה. איך אתה יכול להסביר לי בתור בן אדם שיש לי בדת חג שהוא נקרא חג הקורבן, שאנחנו כל שנה שוחטים כבש, או... איך אתה יכול להסביר לי ולכל החברה שזה לא משהו שהוא בסדר לעשות? כן, אז אני לא מכיר מה כתוב בקורבן, למיטב ידיעתי, זה לא חובה לעשות את זה, נכון? אני חושב, מי שאין לו מספיק את הכסף לקנות כבש, או משהו, אז הוא לא חייב. מי שכן, אז הוא כן חייב. אבל בוא נגיד, זה פעם בשנה החג הזה? כן. אוקיי. עכשיו, בוא נדבר כאילו פשוט ברמה האישית. נגיד, אתה ברמה האישית מרגיש שהיית רוצה לא לאכול בעלי חיים, או שכן? זה גם מורכב. אני רואה את זה מגיל 2 או 3, שיש חג כל שנה, ויש משהו בעלי חיים שמתים, ואני רואה דם וזה, אז כאילו זה לא מעורר לי את המחשבה ש...
כי גדלת ככה. כן. לגמרי. אני כן זוכר את עצמי בתור ילד ששחטו את הכבש, כן, בכיתי ואמרתי לא, אל תעשו לו. כשאנחנו נולדים, כן, כשאנחנו נולדים, כולנו נולדים טבעונים. כולנו. האינסטינקט שלנו כילדים, אם עכשיו ישימו לידינו בעלי חיים, ולשחק איתם. כל בעל חיים. אנחנו לא מבחינים בין בעלי החיים כשאנחנו נולדים. אבל כשאנחנו גדלים, מלמדים אותנו דברים אחרים. אנחנו רואים דברים אחרים, אנחנו חווים דברים אחרים. אז זה מאוד מאוד, מאוד מאוד טבעי והגיוני מה שאתה אומר, לגמרי. כן. השאלה שהיא כאילו על צער בעלי חיים. כן. ביהדות כתוב שהם שותחים את הכבש, את ההפרה, לא משנה מה, עם סכין שהיא חלקה, אז כתוב שהבהמה לא מרגישה כאב, שום כאב, אם היא חלקה ממש. כן. וזה היתר שמותר כך, אם זה אוכל כשר כמובן, לדעת, כאילו, שהוא השליחה טובה, לא סתם. אז רק את הבשר הזה מותר לאכול, שזה כשר, וזה מה שלא סבלה וכלום. וזה כאילו בסדר, וככה מנקים את המצפון לגמרי. השאלה אם זה נכון שבאמת היא לא מרגישה כאב. אתה יודע כמה זמן, מהרגע שמעבירים את הסכין ועד שהבעל חיים מת, אתה יודע כמה זמן עובר? בערך, פלוס מינוס. לא, 5 דקות. נגיד 30 שניות. אוקיי, נגיד ש-30 שניות עוברות. מה אתה חושב שקורה ב-30 שניות האלה? די נגיד, שעד רגע השחיטה, הבעל חיים הזה גדל במקום מדהים, שכל היום עשו לו מסאז'ים ונטפלו את הבטן, ואז פתאום איכשהו הגיע לבית המטבחיים, כן? זה לא קרה. כל הדרך גם הייתה מרובה בסבל בהתעללות. אבל נגיד זה קרה, ופשוט לוקחים את הסכין ושוחטים אותו. עדיין יש לו את הקטע של השחיטה, שהוא סובל והוא נלחם על החיים שלו. אם אתה רוצה, אני יכול לראות לך מלא סרטונים של שחיטה כשרה, כי היא לא באמת כשרה, אין סוף סרטונים, אין סוף תיעודים, ונגיד שהוא לא מרגיש כאב. נגיד שהוא לא ירגיש שום כאב עד שהוא יגיע לבית המטבחיים, הוא לא ירגיש שום כאב מהרגע ששחטו אותו, כל זה קרה. אתה עדיין לוקח חיים ממישהו שרוצה לחיות, כשאתה לא חייב לעשות את זה. אז למה שנעשה את זה? כן, נכון. אז יותר על פן בריאותי, כאילו ידוע שטבעונות זה משהו שטוב לך, תזונה צמחונית, טבעונית, זה משהו שאתה יכול להשיג ממנו חלבון מן הצומח, זה מעכב בעיות לב, זה מוזל עם כולסטרול, אבל בסוף תמיד יש תלונות עם B12. כן. תמיד שכאילו אתה לא משיג, כי אתה משיג רק מהחי. כן. איך טבעונות? כן, אז תודה על השאלה, אני סיפור מעריך את זה. אז תראה, בגדול, בשביל לייצר B12 בגוף, יש לך חידק בתוך האדמה, שכשאתה מוציא את האוכל מהאדמה ואוכל אותו, אז החידק נכנס לתוך הגוף ומייצר B12. עכשיו לפני 200 שנה לא הייתה בעיה, היינו אוכלים מהאדמה וה-B12, היינו אוכלים לייצר B12. לפני כמה מאות שנים התחילו לשטוף, הפירות והירקות שאנחנו אוכלים עוברים סניטציה, אוקיי? ואז החידק הזה הלך לאיבוד. אבל בוא ניגע, אז אנחנו צריכים כאילו, אז הדבר היחיד שטבעונים כביכול צריכים לקחת זה B12 כתוסף. לא באמת חייבים, כי יש שם המון מזונות שמואשרים ב-B12, כמו חלב סויה, במבה ועוד הרבה דברים. לא שאני אומר עכשיו שצריך לעבור מאכילת בשר לאכילת במבה, כן? אבל יש לא מעט מוצרים שמואשרים. אבל אני אגיד לך דבר כזה, גם הבשר שאנחנו אוכלים היום, הבעל חיים, גם להם מזריקים ב-B12. גם הם לא אוכלים מזון מהאדמה שהוא מספיק עשיר עם החיידקים האלה בשביל שהם ייצרו ב-B12, אז גם הם מקיימים את הזריקה הזאת. אז למעשה אתה יכול לקחת את ה... ואגב, זה תוסף ממש בקטנה, כאילו יש נגיד ספרי, אתה עושה ככה, זה פעמיים בשבוע וזהו, כאילו יש רק כל מה שאתה צריך, וזה הדבר היחיד, זה הוויטמין היחיד. ודרך אגב, המציאו את התוסף של B12, אתם יודעים למי? לא לטבעונים, שזה היה כאילו זה 0.1% מהאוכלוסייה, אלא לאוכלי בשר, כי משהו כמו 25% מאוכלי הבשר מעל גיל 40, יש להם מחסור ב-B12. אז... התזונה הטבעונית בגדול היא מושלמת מבחינת מה שאנחנו צריכים לגוף, כל עוד אנחנו אוכלים את זה בצורה מאוזנת, חוץ מ-B12, שגם זה בגלל שפשוט אנחנו היום שוטפים, עושים סניטציה לפירות וירקות, ואפשר להשלים את זה עם ספרי קטן כזה ומפגר שאתה עושה ככה, וזהו. בעצם הסניטציה הזאת זה מה שפוגע בחיידק להגיע לגוף, זאת אומרת, אם היית אוכל... כן. אם היית אוכל, אני יודע מה, דשא שהיה עליו את החיידק הזה... אם תאכל דשא, כן, אבל אם אתה אוכל מהאדמה ישירות... מלפפון, לא משנה, שהיה עליו את החיידק הזה, ואכלת, העיכול של ה-B12 מתבצע לחלוטין, אין שום בעיה. כן, אתה מקבל את החיידק הזה מהאדמה, אז כן, נכנסת לגוף, אתה מייצר ב-B12. בסדר? כן. כשקוצרים שדה, אז אני יודעת שהרבה כזה עכברים וחרקים מתים בתהליך. אוקיי. אז איך זה מסתדר עם טבעונות? את מהעמותה למען חרקי השדה במקרה? את בודקת? לא? לא, סתם. אז בגדול, מעצם זה שאנחנו חיים, אנחנו לא יכולים להימנע מאיזושהי פגיעה בבעלי חיים. הבגדים שלנו, הבתים שלנו, המכוניות, הכבישים, כל הדברים שאנחנו ראו בחיים שלנו.
זה בלתי נמנע לפגוע, כן? שתהיה איזושהי פגיעה. אבל גם אם אנחנו מעמותה למען חרקי השדה, עדיין אנחנו חייבים להיות טבעונים, כי כמו שאמרתי, לייצר קילו אחד של בשר צריך לתת בעל החיים ב-15 קילו של מזון. וכל השדות האלה שאנחנו קוצרים, אז 15 קילו מהם הולכים בשביל לייצר קילו אחד. אז אנחנו פי 15 יותר חייבים להיות טבעונים מאשר אוכלי בשר. אם אנחנו בעמותה למען חרקי השדה. כן. מה בתור מישהי שכבר טבעונית אני יכולה לעשות מעבר לזה? אחלה. אז כמה דברים לדעתי. אחד, לשמש דוגמה אישית, אוקיי? שזה כאילו, זה לא מובן מאליו, זה באוכל שאת אוכלת, באופן שבו את מתנהגת עם אנשים, מתנהלת עם אנשים, בשיח וכו'. זה אחד. שתיים, יש לך אנשים מסביבך, שנושא הזה מעניין אותם, את יכולה לעשות ללוות אותם, לייעץ להם. זה שתיים. שלוש, להשתמש ברשת החברתית. יש היום, מספיק שאתה מעלה איזשהו פוסט או שניים או כמה, אתה יכול להגיע למאות אנשים די בקלות. ארבע, זה מתקשר לדוגמה אישית. אני סתם דוגמה, עכשיו הולכת לארוחת שישי ואת מביאה אוכל איתך, אז לראות אם אפשר להביא את הדבר הכי טעים והכי מדירה, איזה גבינת, גבינה שווה כזאת. זה גם אופציה. חמש, זה כמובן להתנדב בעמותה של התורה לנכון. שש, אם אין לך זמן, ויותר קשה לך, אתה יכול גם תמיד לתרום לאחת מהעמותות או אחד מהפרויקטים שאת מאמינה בהם. יש המון דברים שאפשר לעשות. אם כל טבעוני היה גורם לבן אדם אחד בשנה, אחד, לעבור לטבעונות, אז פשוט תוך איזה חמש שנים כבר כל המדינה הייתה טבעונית. יש שזה לא קורה, זה אומר שרוב, וזה בסדר, לא בקטע הזה, כן? פשוט שאלת מה אפשר לעשות. זאת אומרת שרוב האנשים טבעונים פשוט חיים את החיים שלהם. זה בסדר, אבל יש המון דברים שאפשר לעשות. אני נגיד שעברתי לטבעונות, היא כזה, מה? זה מה שקורה לבעלי החיים? אני חייב לספר לכולם, אבל כאילו אף אחד לא יודע את זה, זה מטורף. ואז איזה שבועיים אחרי שעברתי לטבעונות, עשיתי הקרנה של הרצאה של יורובסקי, זה ב-2012, אצלנו בפקולטה למשפטים, גררתי כמעט פיזית בכוח, כאילו אנשים שבואו ייצאו להרצאה, הגיעו 110 אנשים להרצאה, מתוכם 20-25 עברו לטבעונות או צמחונות, וזה היה כאילו הפעולה האקטיביסטית הראשונה שעשיתי. אבל עשיתי, מדגש לפועל של עשיתי. ואז אחר כך יצרתי עשיתי פלייר, ואחר כך עשיתי חולצה, כאילו דברים קטנים שאני יכול לעשות כאינדיבידואל. ויש הרבה. יש הרבה. שאלה אחרונה? כן, נכון. איך הפכת ולמה להיות מנכ"ל של ויגן פלדמן? אז כמו שאמרתי, זה 2012, כשאני עברתי לטבעונות, בכנות, אני לא ידעתי מה זה טבעונות, אני לא הכרתי אף טבעוני. אם הייתי הולך ברחוב ומי שאומר לי שהוא טבעוני, הייתי אומר לו, מה זה? כאילו, לא היה לי מושג מה זה. ואז שנחשפתי לזה, רגע, אני הולך צעד אחורה. לפני שעברתי לטבעונות, אני למדתי משפטים, כי רציתי, חיפשתי דרך שבו אני יכול לעשות, דרך שבה אני יכול לעשות, לטפל באיזשהו אי צדק מאוד מאוד גדול. לא ידעתי בדיוק מה זה עדיין, כן? לעשות איזשהו תיקון חברתי. אז לא ידעתי בדיוק מה זה, אבל אז שגיליתי את הטבעונות, אמרתי, מה זה? כאילו מטורף, 150 מיליארד בעלי חיים מתים. זה קורה, וזה קורה, וזה קורה, וזה קורה. ואני אשכרה כאינדיבידואל יכול להשפיע על אנשים, אפילו להגיד אם אני גורם למישהו אחד לעבור טבעונות, 6,000, בין 4,000 ל-6,000 בעלי חיים. וזה מטורף. אותה תקופה באמת, כמו שאמרת לכם, התנדבתי, בצער בעלי חיים, אז הייתי מגיע ומוציא כלב לטיול. אבל באותו זמן, נגיד, יכולתי לגרום לבן אדם להפסיק לאכול בעלי חיים, הייתי מציל אלפי בעלי חיים. אז מאוד מאוד נמשכתי לתחום הזה, כי הרגשתי שזה תחום שאני יכול לייצר אימפקט מטורף על העולם, וכאילו, גם על הסובבים אותי מבחינה בריאותית. אז התאהבתי בתחום הזה מהרגע הראשון. מהר מאוד הבנתי שהכיוון שלי זה לטבעונות ולא לדיני מיסים, לצורך העניין. ולא היה לי מושג מה אני עושה. לא היה לי סט יכולות שהיו רלוונטיות למה שרציתי לעשות. לא היה לי כסף, לא היה לי קשרים, לא היה לי משאבים, לא היה לי ניסיון, לא היה לי כלום. אבל היה לי משהו אחד, וזה נחישות. הייתי מאוד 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 נחוש. הלכתי לבנק, הוצאתי הלוואה של 30,000 שקל בשביל שנוכל להתחיל להריץ את העמותה, ועשיתי מה שיכולתי, כל מה שיכולתי. ועשיתי הרבה טעויות גם בדרך, המון המון טעויות, אבל אם אתה מספיק נחוש ואתה מאמין במה שאתה עושה, אני מאמין שבסופו של דבר אתה גם תצליח. אז זה לקח זמן, והמון עבודה קשה, אבל בסופו של דבר אנחנו מייצרים אימפקט מאוד מאוד גדול. דעתי. כל הכבוד. טוב, אז תודה רבה.